הרבה נשים מאוד מצליחות שואלות את עצמן, איך זה יכול להיות שכאשר אני רוצה משהו, אני עומדת בו, אני אישה חזקה, יש לי מילה, אבל מול האוכל, hmm, זה סיפור אחר. למה שמה דווקא יותר קשה לנו? אז פגשתי מסר מושלם מהרי הקדוש, שאומר שבמקומות שהולך לנו קל בחיים, אנחנו מוצלחות וחזקות, זה אומר שזו השליחות שלנו. אבל במקומות ששם קשה לנו ומאתגר לנו ואנחנו כל פעם נופלות וקמות ונלחמות ממש זה אומר שאלו הם התיקונים שלנו. אותי זה מאוד חיזק זה נתן לי כוח לעמוד בתיקון האכילה שלי כי שם הכי קשה לי נשים שרוצות לרדת במשקל פשוט רוצות שלא יבוא להם יותר ולא תהיה שם מלחמה אבל אם את יודעת שזה התיקון שלך אז נכון שזה נותן הרבה יותר כוח לעמוד בתיקון ולקיים אותו באהבה, לקבל אותו. אבל חכי, אני הולכת לתת לך עוד משהו שיעזור לך. כן לקיים את התיקון באכילה. בזוהר הקדוש כתוב לנו שאם אנחנו לא מתקנים את התיקונים שלנו בגלגול הזה, אז מה שקורה, התיקונים האלה עוברים לילדים שלנו. ואם אני לא מצליחה לעמוד מול תאוות האכילה שלי, אז סביר להניח שגם הילדים שלי עלולים לקבל את אהבת האכילה כי אולי הם יצליחו לתקן. אבל רגע, זה לא נגמר. זה גם אומר שגם בדורות הקודמים שלי לא הצליחו לתקן את אהבת האכילה ואני קיבלתי את ההזדמנות הפעם לתקן. אז אני חושבת שזה מאוד מחזק. זה אפילו מעניק משמעות מאוד גדולה לאכילה בקדושה, לתיקון האכילה, לדיאטה. ובכלל, להצלחה שלה. זהו, המשך יום נעים.